Shumuel Aleph, Perek Yud Dalet. 1 Samuel, Chapter 14. Vayehi Hayom, Vayom Mer Yonatan Ben Shaul, El Hanar, No Sechelav, Lecha Ven Nabera, El Matzav Plishtim, Asher Me Ever Halaz, Ule Aviv Lohiged. Vayehi Hayom, Vayom Mer Yonatan Ben Shaul, אל הנער נוסח לב, לך ונברה אל מצב פלישתים אשר מעבר הלז, ולאביו לא הגיד. ושאול יושב בקצה הגבעה, תחת הרימון אשר במגרון, והעם אשר עמו כ600 איש. ושאול יושב בקצה הגבעה, תחת הרימון אשר במגרון, והעם אשר עמו כ600 איש. ואחיה בן אחיטוב, אחי יחבוד, בן פנחס בן אלי, כהן יהוה בשילה, נושא אפוד, והעם לא ידע, כי הלך יונתן. ואחיה בן אחיטוב, אחי יחבוד, בן פנחס בן אלי, כהן יהוה בשילה, נושא אפוד, והעם לא ידע, כי הלך יונתן. ובין המעברות אשר ביקש יונתן לעבור על מצב פלישתים, שן הסלע מהעבר מזה, ושן הסלע מהעבר מזה, ושם האחד בוצץ, ושם האחד סנה. ובין המעברות אשר ביקש יונתן לעבור על מצב פלישתים, שן הסלע מהעבר מזה, ושן הסלע מהעבר מזה, ושם האחד בוצץ, ושם האחד סנה. השן האחד מצוק מצפון מול מכמס, והאחד מנגב מול גבה. השן האחד מצוק מצפון מול מכמס, והאחד מנגב מול גבה. ויאמר יהונתן אל הנער נוסח אליו, לך ונברה אל מצב הערלים האלה, אולי יעשה יהוה לנו, כי אין ליהוה מעצור, להושיע ברב או בימת. ויאמר יהונתן אל הנער נוסח אליו, לך ונברה אל מצב הערלים האלה, אולי יעשה יהוה לנו, כי אין ליהוה מעצור, להושיע ברב או בימת. ויאמר לו נוסח אליו, עשה כל אשר בלבביך, נתן לך, הנני עמך כלבביך. ויאמר לו נוסח אליו, עשה כל אשר בלבביך, נתן לך, הנני עמך כלבביך. ויאמר יהונתן, הנה אנחנו עוברים אל האנשים, ונגלינו עליהם. ויאמר יהונתן, הנה אנחנו עוברים אל האנשים, ונגלינו עליהם. אם כה יאמרו אלינו, דומו, עד הגענו עליכם, ועמדנו תחתנו, ולא נעלה עליהם. אם כה יאמרו אלינו, דומו עד הגענו עליכם, ועמדנו תחתנו, ולא נעלה עליהם. ואם כה יאמרו, עלו עלינו ועלינו, כי נתנם יהוה בידינו, וזה לנו האות. ואם כה יאמרו, עלו עלינו ועלינו, כי נתנם יהוה בידינו, וזה לנו האות. ויגלו שניהם אל מצב פלישתים, ויאמרו פלישתים, הנה עברים יוצאים מן החורים אשר התחבאו שם. ויגלו שניהם אל מצב פלישתים, ויאמרו פלישתים, הנה עברים יוצאים מן החורים אשר התחבאו שם. ויענו אנשי המצבה את יונתן ואת נוסח אליו, ויאמרו עלו אלינו, ונודיע אתכם דבר. ויאמר יונתן אל נוסח אליו,
alle acharai, ki netanam yave beyad Israel. Vayanu anshe hamatzava et Yonatan vet nosech lav, vayomeru alu elenu, venodia ethem davar, vayomer Yonatan el nosech lav, alle acharai, ki netanam yave beyad Israel. Vayal Yonatan al yadav ve al raglav ve nosech elav achrav. Vayipelu lifne Yonatan ve nosech elav memotet achrav. Vayal Yonatan al yadav ve al raglav ve nosech elav achrav. Vayipelu lifne Yonatan ve nosech elav memotet achrav. Vatehi hamaka harishona אשר היכה יונתן ונוסח אליו כ-20 איש, כבחצי מענה צמד שדה. ותהי המכה הראשונה אשר היכה יונתן ונוסח אליו כ-20 איש, כבחצי מענה צמד שדה. ותהי חרדה ומחנה ושדה ובכל העם, המצב והמשחית, חרדו גם המה, ותרגז הארץ, ותהי לחרדת אלוהים. ותהי חרדה ומחנה ושדה ובכל העם, המצב והמשחית, חרדו גם המה, ותרגז הארץ, ותהי לחרדת אלוהים. ואירו הצופים לשאול בגבעת בנימין, והנה ההמון נמוג, וילך והלום. ויראו הצופים לשאול בגבעת בנימין, והנה ההמון נמוג, וילך והלום. ויאמר שאול לעם אשר איתו, פקדו נא וראו מי הלך מימנו, ויפקדו והנה אין יונתן ונושא חלב. ויאמר שאול לעם אשר איתו, פקדו נא וראו מי הלך מימנו, ויפקדו והנה אין יונתן ונושא חלב. ויאמר שאול לאחיה, הגישה ארון האלוהים, כי היה ארון האלוהים ביום ההוא ובני ישראל. ויאמר שאול לאחיה, הגישה ארון האלוהים, כי היה ארון האלוהים ביום ההוא ובני ישראל. והיה עד דיבר שאול אל הכהן, וההמון אשר במחנה פלישתים, וילך הלוך ורב. ויאמר שאול אל הכהן, אסוף ידיך. ויהי עד דיבר שאול אל הכהן, וההמון אשר במחנה פלישתים, וילך הלוך ורב. ויאמר שאול אל הכהן, אסוף ידיך. ויזעק שאול וכל העם אשר איתו, ויבואו עד המלחמה, והנה הייתה חרב איש ברעהו, מהומה גדולה מאוד. ויזעק שאול וכל העם אשר איתו, ויבואו עד המלחמה, והנה הייתה חרב איש ברעהו, מהומה גדולה מאוד. והעברים היו לפלישתים, כאתמול שלשום, אשר עלו עמם במחנה סביב, וגם המה להיות עם ישראל, אשר עם שאול ויונתן. והעברים היו לפלישתים, כאתמול שלשום, אשר עלו עמם במחנה סביב, וגם המה להיות עם ישראל, אשר עם שאול ויונתן. וכל איש ישראל המתחבאים בהר אפרים שמעו כי נסו פלישתים וידבקו גם המה אחריהם במלחמה. וכל איש ישראל המתחבאים בהר אפרים שמעו כי נסו פלישתים וידבקו גם המה אחריהם במלחמה. ויושע יהוה ביום ההוא את ישראל, והמלחמה עברה את בית אבן. ויושע יהוה ביום ההוא את ישראל, והמלחמה עברה את בית אבן. ואיש ישראל ניגס ביום ההוא,
ויואל שאול את העם לאמור, ארור האיש אשר יאכל לחם עד הערב, וניקמתי מאויבי, ולא טעם כל העם לחם. ואיש ישראל ניגס ביום ההוא, ויואל שאול את העם לאמור, ארור האיש אשר יאכל לחם עד הערב, וניקמתי מאויבי, ולא טעם כל העם לחם. וכל הארץ באו ויער, ויהי דבש על פני השדה. וכל הארץ באו ויער, ויהי דבש על פני השדה. ויבוא העם אל היער, והנה הלך דבש, ואין משיג ידו אל פיו, כי ירא העם את השבועה. ויבוא העם אל היער, והנה הלך דבש, ואין משיג ידו אל פיו, כי ירא העם את השבועה. ויונתן לא שמע בהשביע אביו את העם, וישלח את קצה המטה אשר בידו, ויטבול אותך ביערת הדבש, וישב ידו אל פיו, ותאורנה עיניו. ויונתן לא שמע בהשביע אביו את העם, וישלח את קצה המטה אשר בידו, ויטבול אותך ביערת הדבש, וישב ידו אל פיו, ותאורנה עיניו. ויען איש מהעם ויאמר, השבע השביע אביך את העם לאמור, ארור האיש אשר יאכל לחם היום, ויעף העם. ויען איש מהעם ויאמר, השבע השביע אביך את העם לאמור, ארור האיש אשר יאכל לחם היום, ויעף העם. ויאמר יונתן אחר אבי את הארץ, ראו נא כי אורו עיני, כי טעמתי מעט דבש הזה. ויאמר יונתן אחר אבי את הארץ, ראו נא כי אורו עיני, כי טעמתי מעט דבש הזה. אף כי לו אכול אכל היום העם, משלל אויביו אשר מצא, כי אתה לא רבתה מכה בפלישתים. אף כי לו אכול אכל היום העם, משלל אויביו אשר מצא, כי אתה לא רבתה מכה בפלישתים. ויכו ביום ההוא בפלישתים, ממכמס איילונה, ויעף העם מאוד. ויכו ביום ההוא בפלישתים ממכמס איילונה, ויעף העם מאוד. ויעט העם אל השלל, ויקחו צאן ובקר, ובני בקר, וישחטו ארצה, ויאכל העם על הדם. ויעט העם אל השלל, ויקחו צאן ובקר, ובני בקר, וישחטו ארצה, ויאכל העם על הדם. ויגידו לשאול לאמור, הנה העם חוטאים ליהוה לאכול על הדם. ויאמר, בגדתם גולו אלי היום אבן גדולה. ויגידו לשאול לאמור, הנה העם חוטאים ליהוה לאכול על הדם. ויאמר, בגדתם גולו אלי היום אבן גדולה. ויאמר שאול, פוצו בעם ואמרתם להם, הגישו אלי איש שורו ואיש זיהו, ושחטתם בזה ואכלתם, ולא תחטאו ליהוה לאכול אל הדם. ויגישו כל העם איש שורו וידו הלילה, וישחטו שם. ויאמר שאול, פוצו בעם ואמרתם להם, הגישו אלי איש שורו ואיש זיהו, ושחטתם בזה, ואכלתם ולא תחטאו ליהוה לאכול אל הדם. ויגישו כל העם איש שורו וידו הלילה, וישחטו שם. ויבן שאול מזבח ליהוה, אותו החל לבנות מזבח ליהוה. ויבן שאול מזבח ליהוה, אותו החל לבנות מזבח ליהוה.
ויאמר שאול נרדה אחרי פלישתים לילה, ונבוזה בהם עד אור הבוקר, ולא נשאר בהם איש, ויאמרו כל הטוב בעיניך עשה, ויאמר הכהן נקרבה הלום אל האלוהים. ויאמר שאול נרדה אחרי פלישתים לילה, ונבוזה בהם עד אור הבוקר, ולא נשאר בהם איש, ויאמרו כל הטוב בעיניך עשה, ויאמר הכהן נקרבה הלום אל האלוהים. וישאל שאול באלוהים, הארד אחרי פלישתים, התתנם ביד ישראל, ולא אנחנו ביום ההוא. וישאל שאול באלוהים, הארד אחרי פלישתים, התתנם ביד ישראל, ולא אנחנו ביום ההוא. ויאמר שאול, גושו הלום, כל פינות העם, ודעו וראו, במה הייתה החטאת הזאת היום. ויאמר שאול, גושו הלום, כל פינות העם, ודעו וראו, במה הייתה החטאת הזאת היום. כי חי יהוה המושיע את ישראל, כי אם ישנו ביונתן בני, כי מות ימות. ואין עונה הוא מכל העם. כי חי יהוה המושיע את ישראל, כי אם ישנו ביונתן בני, כי מות ימות, ואין עונה הוא מכל העם. ויאמר אל כל ישראל, אתם תהיו לעבר אחד, ואני ויונתן בני נהיה לעבר אחד. ויאמרו העם אל שאול, הטוב בעיניך עשה. ויאמר אל כל ישראל, אתם תהיו לעבר אחד, ואני ויונתן בני נהיה לעבר אחד, ויאמרו העם אל שאול, הטוב בעיניך עשה. ויאמר שאול אל יהוה, אלוהי ישראל, הבה תמים, וילחד יונתן ושאול, והעם יצאו. ויאמר שאול אל יהוה אלוהי ישראל, הבה תמים, וילחד יונתן ושאול, והעם יצאו. ויאמר שאול, הפילו ביני ובין יונתן בני, וילחד יונתן. ויאמר שאול, הפילו ביני ובין יונתן בני, וילחד יונתן. ויאמר שאול אל יונתן, הגידה לי מה עשית? ויגד לו יונתן, ויאמר, תאום תאמתי בקצה המטה אשר בידי, מעט דבש הנני אמות? ויאמר שאול אל יונתן, הגידה לי מה עשית? ויגד לו יונתן, ויאמר, תאום תאמתי בקצה המטה אשר בידי, מעט דבש הנני אמות? ויאמר שאול, כה יעשה אלוהים, וכה יוסיף, כי מות תמות יונתן. ויאמר שאול, כה יעשה אלוהים, וכה יוסיף, כי מות תמות יונתן. ויאמר העם אל שאול, היונתן ימות, אשר עשה הישוע הגדולה הזאת בישראל. חלילה חי יהוה אם יפול מסערת ראשו ארצה. כי אם אלוהים עשה היום הזה, ויפדו העם את יונתן ולא מת. ויאמר העם אל שאול, היונתן ימות, אשר עשה הישוע הגדולה הזאת בישראל, חלילה חי יהוה אם יפול מסערת ראשו ארצה. כי אם אלוהים עשה היום הזה, ויפדו העם את יונתן ולא מת. ויעל שאול מאחרי פלישתים, ופלישתים הלכו למקומם. ויעל שאול מאחרי פלישתים, ופלישתים הלכו למקומם. ושאול לחד המלוכה על ישראל, וילחם סביב בכל אויביו, במואב, ובבני עמון, ובאדום, ובמלכי צובה, ובפלישתים, ובכל אשר יפנה ירשיע. ושאול לחד המלוכה על ישראל, וילחם סביב בכל אויביו, במואב, ובבני עמון, ובאדום, ובמלכי צובה, ובפלישתים, ובכל אשר יפנה ירשיע.
Vayas Chayil Vayach et Amalek Vayatzel et Israel Miad Shosehu Vayas Chayil Vayach et Amalek Vayatzel et Israel Miad Shosehu Vahiyu Bene Shaul Yonatan Ve'ishvi Umalkishua Veshem Shte Vnotav Shem HaBechira Merav Veshem HaKetana Michal Vahiyu Bene Shaul Yonatan Ve'ishvi Umalkishua Veshem Shte Vnotav Shem HaBechira Merav Veshem HaKetana Michal Veshem Eshet Shaul Achnoam bat Achmatz, Veshem Sar Tzvao Avinel ben Ner dod Shaul. Veshem Eshet Shaul Achnoam bat Achmatz, Veshem Sar Tzvao Avinel ben Ner dod Shaul. Vekish Avi Shaul Vener Avi Avnel ben Aviel. Vekish Avi Shaul, Vener Avi Avnel, Ben Aviel. Vatehi Hamilchama Chazaka al Plishtim, Kol Yeme Shaul, Vera Shaul Kol Ish Gibor, Vechol Ben Chayil, Vayasfehu Elav. Vatehi Hamilchama Chazaka al Plishtim, Kol Yeme Shaul, Vera Shaul Kol Ish Gibor, Vechol Ben Chayil, Vayasfehu Elav.